יש לי קונפליקט בעניין זוגיות, שמצד אחד אני מאוד רוצה זוגיות, מצד שני אני לא מוכן להתחייב בעניין של חתונה ומגורים וכל מיני דברים וילדים, כי אני מרגיש שזה לוקח את החופש בצורה קיצונית. אז זאת אומרת, אני כל הזמן מתלתל, אני כאילו נמצא במערכת יחסים, ותמיד זה מסתיים בגלל שאני לא מוכן להגיע לשלב של ההתחייבות, זאת אומרת, של ההתחייבות הרצינית. ונמאס לי כאילו מההתלתלות, אני רוצה להגיע או למצב שאני לא רוצה בכלל זוגיות, או למצב שאני מבין שגם להתחייב זה בסדר, בדיוק כמו לא להתחייב. או למצב שלא אכפת לך אם אתה מתחייב. או למצב שכן, בדיוק. אוקיי. אני רוצה לשאול, עכשיו השאלה שלי זה מה, לא, כאילו מה, אתה לא מבין את התשובה? לא, אני אומר, כאילו מה, אתה הוא יבין, כאילו מה אני עושה, אני כלומר חוזר על עצמי. תחזור, סבבה. במצד שני, אבל במצד שני, אני אפסיק לחזור על עצמי, אז מה אני אעשה? כל בוקר אתה אוכל, מה אתה לאכול כל בוקר? אין אוכל כל בוקר. נו, מה אתה אומר? מה אמרת בסך הכל? שיש לך מוגבלות, צמצום. תראה, יש לך ככה, אתה קיים, יש לך רצון לזוגיות, פלוס יש לך רצון לחופש. כן. עכשיו, פלוס אין לך יכולות בלתי מוגבלות. ועכשיו, איפה בא הבעיה? שאתה לא מרגיש מספיק חופשי כשאתה לבד, אתה גם לא מרגיש מספיק חופשי כשאתה ביחד. כן. כי אם היית מצליח להרגיש מספיק חופשי בצורה כלשהי בזוגיות, אז לא הייתה בכלל שאלה. אתה מבין שכדי להרגיש יותר אהבה, יותר זה, יותר זה, אתה צריך להתחייב, אתה אומר, רגע, אבל זה לוקח לי את החופש. דיינו גילית שאתה בחיסרון, תמידי. נכון, זאת האמת. מה אתה אומר? לא, זה לא מורכב כל כך. גם אתה רוצה זוגיות, וגם אתה רוצה חופש. מהאילוצים של הזוגיות. אז תשים. הבעיה שכדי להשיג, רגע, לא. כאילו, בוא תבחור את זה, אלה. שכן, לא. מאוד פשוט. תעבוד כפול שעות, והנה פתרת גם את החופש. מה אמרת שאתה לא רוצה להתחייב על מה? נישואים, ילדים, נורים. מה אכפת לך להתחייב על נישואים? למה אתה לא רוצה להתחייב על נישואים? כי זה גורם לחופש שלי. איזה חופש? אז תמצא מישהי שזה לא גורם לחופש. למה זה גורם לחופש? למה זה גורם לחופש? כי צריך לתת דין וחשבון, כי צריך להתחלק ב... אז תמצא מישהי חירשת שלא שומעת מה אתה אומר. מה זה לא חירשת? לא, אבל זה לא רוצה אולי תמצא מישהי כמוך, שגם היא רוצה זוגיות, אבל בלי לוותר על החופש שלה, ובלי לתת דין לחופש. אבל שאני אומרת, ואין כאלה, עכשיו לא תמצא מישהי. אין כאלה, יש כאלה. אתה יודע מה הסטטוס שלהם? כמו שלך. תכתוב, באתר הכרויות, מחפש זוגיות למטרה לא זוגית. אני לא אתחייב לך, את לא תתחייבי לי, לא נביא ילדים, לא נגור ביחד. זה רפת. שזה מה שאתה עושה, עד עכשיו בעצם. לא, אי אפשר להתחייב למישהי גם בלי לגור איתה, למה אתה לא חייב לגור איתה כדי נכון, אז תפרסם, אני אחפש מישהי מי לגור. חייב. רגע, רגע, מה אתה פתק ממנה בכלל? כי כשאתה יחד באותו מרחב, יום יום כל הזמן, אתה רואה שם דברים אחרים? למה אתה רוצה לראות? אתה צריך להרגיש את זה יותר חזק. תגיד לה שאתה מוכן להתחייב, תגיד לה שאתה מוכן להתחייב, בתנאי שהיא מתחייבת גם להזיקים. אם כבר אז כבר... מוכנה? אחרי עשר דקות את בורחת. לא, אני... לא, לא, לא. אני חושב שאני מכיר מישהו שהוא בפרק בית אומנם, אבל הוא לא גם בחורה ביחד ויש להם אחלה זוגיות. בוא נתקדם, בוא נתקדם, בוא נתקדם שנייה, בוא נתקדם, בוא נתקדם. תקשיב, אתה רוצה גם זוגיות הרבה יותר טובה ממה שאתה יכול להשיג עד היום, ואתה גם לא מצליח להשיג. עכשיו, עד היום הייתה לך זוגיות, בסדר? אבל לא זוגיות שאתה רוצה. כן. איזה זוגיות אתה רוצה? זוגיות שיש בה חופש, משהו. תגדיר. יש בה הרבה חופש. מה זה נקרא זוגיות? כאילו, שאפשר להיפגש, להיות נגיד נאמנים אחד לשני, אבל בלי הקטע של המגורים, של להכניס את החוקים של הדת הבית, עם חתונה, עם כל הדברים האלה. בלי... אבל יש מלא כאלה. זה מחויבות לסקס. הוא מדבר על מה שטריד אותו. כן, כן, גם. הוא אמר שכן. מחויבות לאחת. כאילו, מה? לא, זה מה שאמרתי, נאמנים אחד לשני, פשוט לא בלי הקטע של מגורים ביחד. זה בעד חופש, לא? אוקיי, באיזה חמורה הבנתי. אתה מציע... רגע, רגע, חברים. בוא נתקדם. בוא נתקדם. אוקיי. אז מה הסיפור? רגע, אתה קיים? אתה קיים? לא, כאילו, יש מישהו כמוך, יש מישהו כמוך. סטטיסטית יש בבחורות כמוך. אתה באמת חושב שאין שום בחורה... לא, אבל באמת קשה למצוא, לכן אתה נשאר בקונפליקט הרבה מאוד זמן. נכון, כי אתה מחפש משהו יותר נדיר, מבחינה חברתית נתפס שצריך להתחתן,
מבחינה חברתית נתפס זה צריך לגור ביחד, מבחינה חברתית זה נתפס כקשור. חברתית, נכון, מוצדק לא מוצדק, זה לא משנה. אתה מחפש משהו יותר נדיר, נכון? אז או שתחפש יותר, או שתפסיק לחפש. או שאני יכול להגיע למצב של להבין או שאתה מקבל שאתה מחפש. אתה יכול? לא. השאלה מה יותר קשה? יותר קשה להיות לבד, יותר קשה למצוא את מה שאתה מחפש, או יותר קשה להתרגל למה שאתה לא רוצה לחפש? אני חושב ששניהם טובים, תגורים באותה מידה, אז אני קשה נכון? להתרגל. נכון. רגע, אתה הבנת? תראה, קשה לך לוותר על זוגיות. כן. קשה לך להתחייב בזוגיות, וקשה לך למצוא זוגיות שבה אתה יכול להיות בזוגיות בלי לגור ביחד. שלושה דברים קשים. נכון? קשה. איך הוא יחליט? הוא לא מחליט, הוא מתמרן ביניהם. יום אחד הוא אומר, עזוב, לא רוצה זוגיות. יום אחד הוא אומר, לא, אני רוצה זוגיות, אני אחפש. וככה הוא יישאר לנצח. בוא נתחייב. נכון, ככה הוא זה מצב נתון. זה מצב נתון. המצב הנתון הוא שאתה רוצה דבר לא נפוץ. ביחס אליך. זאת אומרת, אתה רוצה דבר שלא זמין לך ושיש לך עלות להשיג אותו. הבעיה זה המצב, עד כאן זה המצב? כן. תראה, אני לא יכול לשכנע אותך שמחויבות זה טוב, כי זה גם לא טוב. וכל פעם שאני אסביר לך למה זה טוב, אתה תגיד, רגע, אבל מה עם החיסרון של זה? אפשר לתת לך עכשיו מפה הרצאה שלמה, למה טוב כל דבר. בסדר, למה טוב מחויבות, למה טוב לגור ביחד, אפשר למצוא לך סיבות לכל דבר. אבל אתה אומר לא, אבל יש בזה גם חסרונות. אתה מספיק מוכשר למצוא מה טוב במשהו, נכון? יש משהו שאתה לא מבין מה טוב בו? נסביר לך מה טוב, מה אתה רוצה, מה טוב במה? מה טוב נניח שזה נחשב מהרבה סיבות, כי זה נחשב ליותר זוגי. לא רק נחשב, מה אכפת לך? מה אכפת לך? אני עונה לא, עונה לך. הוא לא מבין את זה. אבל אתה רוצה לא אכפת לי מה נחשב, מה עם היתרונות בפועל? אני עונה לך, אני עונה לך. אני עונה לך, אני עונה לך, אני עונה לך. עושה כסף, נגיד. אני עונה לך. מה אתה מצפה מזוג? בוא, תקשיב, בוא נראה לך, רגע, בוא נראה לך איך לגור ביחד משרת את מה שאתה מצפה מזוגיות. מה אתה מצפה מזוג? לא איך אתה מצפה שהיא תהיה. מה אתה מצפה לקבל מזה שיש לך זוגיות, ועכשיו נראה לך איך זה שאתה גר ביחד, זה גם משרת את זה וגם לא משרת את זה. אתה מבין? מה אתה מצפה? למה אתה בכלל רוצה זוגיות? נגיד יציבות, מסגרת כלשהי, ביטחון. מסגרת, קוראים לזה גג, נכון? אותו בית, יותר רציבות. הוא לא יפה פתאום. מסגרת זה לא יכול להיות משהו פיזי, זה יכול להיות תחושה, זה לא יכול להיות תחת קורת גג. נכון, אוקיי, אז למה אתה צריך זוגיות? לא הבנתי, למה אתה מחפש זוגיות? בכלל, בוא נתחיל לך, למה אתה רוצה זוגיות? נגיד שקשה לך שמישהי תעודד אותך, תדבר. ואם אתה בבית אחר, זה יותר רחוק. להתקשר אבל, שמה שאתה יכול. להתקשר, ואם כל יום אתה רוצה, רגע, אתה רוצה זמינות אבל, נכון? אתה רוצה שתהיה זמינה עבורך, נכון? זה יכול לגור קרוב אליי, גם זמינה. נכון, שתגור בחדר ליד. נכון. יותר מדי קרוב. תעשה בבעל, שחדרים כשבא לך, לא, זה יותר מדי קרוב, יכול להיות שכנה שלי, זה לא צריך להיות איך לגור ממש איתי באותו שטח. מה זה מפריע לך? רגע, מה זה אותו שטח? למה אותו שטח? לא, לא, כיסא שאתה יושב, יושב בכיסא ליד. בחדר אל השני. לא, אם גרתי באותו בית, אני לא יודע למה, אני מרגיש שזה לוקח לי מהחופש. כי זה באמת לוקח לך מהחופש. למה זה לוקח מהחופש? אני לא מבינה את זה. כי את לא יודעת מה זה חופש. אז את לא מבינה, לא, אני אסביר לך, זאת גם הבעיה, מה שאת לא מבינה, מה אמרת? אתם לא מבינים נשים, את לא מבינה גברים. נו, מה זה? זה לא קשור לשירי גברים, אסביר לך. אם אני רוצה לא אחר, מה, אני לא רוצה לעשות מה שבא לי ו... לא, פחות. למה פחות? תסביר לי מה פחות. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. אני אסביר לך. כדי שתצליח לעשות זוגיות מוצלחת, אם יבוא לך, את צריכה להבין את שני הצדדים. אם את בטוחה בצד שלך, ואת אומרת, אין, אני בטוח בסדר, הוא בטוח לא בסדר, זה אחד הסיבות שנכשל לזוגיות. את חייבת להבין גם את הראש של הבן אדם השני, אפילו ישבת פה, והסברתי לך שהבן אדם רוצה חופש. את זוכרת את זה? הנה, ואת עוד לא תפס מה הוא רוצה. זאת אומרת, אני אסביר לכם מה האישה רוצה. אולי את אולי פעם אחת תביני מה הוא רוצה? נכון, לכן אני אומרת, אני לא מבינה את החופש. אז תגידי, רגע. אז תגידי, רגע. אז תגידי, תסביר לי את החופש. אל תגידי, לא נכון, זה לא חופש, זה לא חופש, אתה חופשי. תסביר לי את החופש. כן, תסביר לי, יש, תראי. הוא אומר טיעון, הוא אומר שאם הוא בדירה נפרדת, הוא מרגיש יותר חופשי, מאשר אם היא בחדר ליד. נכון. רגע, עכשיו, השאלה היא מה את אומרת על זה. אתה יכול להגיד, לא נכון, מה פתאום אתה לא מבין? אתה יכול להגיד, לא, תסביר לי. כי אם אתה אומר, מה פתאום אני לא מבין? עוד, הנה, עוד מועמד פוטנציאלי פסלנו. אוקיי.
אולי אתה מבין אותו. אולי הוא עושה חופש בכלל מהרצון להיות בחופש. אז תסביר מה זה החופש. מה הפעם זה היה עצמי? אני הייתי חושב שאני עצמי דוגמה, מוצא את עצמי די מזדהה עם מה שהוא אומר. אבל אני נמצא מסוים, מרגיש חרא עם זה שאני לא מסוגל להיות עם מישהו באותו בית. זה עצמו. עשה לו, אבל לא... עושה אותי עבד. אבל למה? עושה אותי לא חושי. למה? תסבירו לי, למה? מה התחושה הזאת? תקשיבי. מה מפספסים? מה זה החופש? תקשיבו. שאתה מדבר עליו. את יכולה לתת לי לדבר, אנחנו נעשה הפסקה, תדברו כמה שאתה רוצה להמשיך. אפשר לה, אז בוא נדבר, בוא נעשה מסודר. מה, אוקיי, בוא נדבר. כן, מה השאלה? אז מה, למה אתה רוצה דירה נפרדת? אמרתי, אם אני מרגיש שהיא מגרת באותו בית, אני מרגיש שזה לוקח לי מהחופש. למה? בוא, תראה, מה אמרת? בוא נחשוב על זה, בוא נחשוב על זה. חתונה, אתה אומר, זה הרגל חברתי. אתה אומר, לא אכפת לי הממשי, אכפת לי בלב, נכון? זאת אומרת, אתה אומר, למה היא נאחזת בזה שאם אנחנו מתחת לאותו קורת גג, זה מחויבות? מה, היא לא יכולה להרגיש שאני אוהב אותה וזה ושנגור בדירות אחרות, אפילו בעיר אחרת, אפילו... אבל יכול להיות שאתה עושה את אותו דבר. למה? כי יכול להיות שאתה אומר, היא צריכה להסתכל על הפנימי, לא על החיצוני, אבל יכול להיות שאתה מרגיש לא חופשי לידה בבית, בגלל שאתה מסתכל על החיצוני ולא על הפנימי. אתה מבין? זה בדיוק אותו דבר. כי מה אתה אומר? אתה אומר, היא נמצאת... היא צריכה להרגיש שאנחנו ביחד, גם שאנחנו בשתי דירות נפרדות. אז בוא נגיד לך את ההיפוך, אתה צריך להרגיש שאתה חופשי, גם שאתה נמצא בחדר לידה. אז תסביר לי, אתה מבין? זה בדיוק אותו דבר. אז בוא תסביר למה כשאתה לידה, זה פחות חופשי. למה? כי דבר ראשון, אם היא גרתי באותו בית, היא יכולה להגיד, לא בא לי לדבר עכשיו, לא בא לי לעשות משהו מסוים, היא באה אז עם נגיד מציקה לי. וזאת בדיוק הסיבה, שהיא רוצה שתגור איתה באותו בית, כדי לבדוק שאין מצב שהיא מציקה לך. הנה, אמרת יפה. הסיבה של הבחורה חשוב לגור איתך באותו בית, בדיוק מאותו סיבה שאתה לא רוצה לגור איתה באותו בית, רק בהפוך. מה אתה אומר? למה אני לא רוצה לגור איתה באותו בית? כי זה לוקח לי את החופש? בגלל זה היא רוצה לגור איתך באותו בית, כדי לקחת לך את החופש, כדי לראות שאתה מוכן לצמצם את עצמך למענה. אהבה פירושו, עכשיו זכותך להגיד, לא בא לי לחופש, אני לא רוצה אהבה כזאת, זה מצמצם את עצמי. לא, יש רק גם את ההיפוך, יש את כל ההיפוכים. חברים, אני עכשיו מדבר, בוא נעשה בפשיטות. יש שני סוגים של אהבה. עם תנאים, בלי תנאים וכו' וכו'. עכשיו זה עובד ככה. באהבה בלי תנאים אתה לא מצמצם כלום, לא יודע כלום, לא מבין כלום, אין סיניים, זה אחד. באהבה בעולם הזה, לאהוב משהו, פירושו, יש לו רק פירוש אחד, להיות מוכן לסבול למענו. אין עוד פירושים. מה זאת אומרת? בן אדם שאומר, אני אוהב את העבודה שלי, פירושו אני מוכן לקום כל בוקר ולעבוד בשביל המשכורת, בשביל התנאים, בשביל משהו. כי אם אתה לא מוכן, אם יותר עלות מתועלת, אז אתה לא אוהב את הדבר. אתה אומר, אני אוהב את השולחן הזה, פירושו מספק לי יותר תועלת. מה זה תנאים? מי תנאים? עכשיו, לא, אני רגע, בא להגיד משהו אחר, אני בא להגיד שאהבה פירושו להיות מוכן לצמצם את עצמך למען הדבר. זה נקרא אהבה. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש חופשי, פירושו, אני לא מספיק אוהב את הדבר. שזה לגיטימי. אבל מתוך מערכת כזאת, שאתה אומר, אולי מציקה לי עכשיו, אתה לעולם לא תוכל למצוא מישהי ש...